כבוד מעלת הרבנים היקרים והחשובים, הערב חזרה עטרה לישנה, כבוד הרב החשוב והיקר, במפה מגליות הרב שפירא, השם ישמרהו וחייהו, כבוד הרב של צפת, רבנים יקרים, גבאים, צופים ומאזינים. כל המפרשים שואלים, אחרי מתן תורה, אחרי עשרת דיברות, היו צריכים לכתוב שמה עשה לשם ולכן השם אחד, וים שמוע תשמעו. ישר אחרי עשרת דיברות, ואלה המשפטים שתשים לפניהם. שלא יריבו אחד עם השני. אחרי מתן תורה יריבו, התקוטטו, על מה התקוטטו? מה יש להם בדבר התקוטט? לריב. ועוד איתו צריך לתת עצות למשה רבנו, תעשי שופטים, תעשי... על מה? מה יש לי להתבקח? מה יש לדברים האלה כולם? אז אומרים דרך פירוש, שהגמרא אומרת, הרוצה להחכים, הרוצה להחכים, יעסוק בדיני ממונות. מי שרוצה להיות חסיד, יעסוק בדיני ברכות. מי שרוצה להיות חכם, יעסוק בדיני ממונות. מה פה שיעסוק בדיני ממונות? הפשט הוא ילמד חושב המשפט, שאלות, תשובות, מה הטוען טוען, מה הטובע טובע, מה נטבע משיב, איך תופסים, איך חוקרים, זה הפשט. אבל היה יהודי שהגיש שביעה לבית דין נגד מישהו, טען, טען, טענות, ובסוף האדם הזה, הטובע הזה, יצא צודק. פעם שנייה, עוד שבוע, עוד פעם הגיש תביעה. ודני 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 ודני, יצא צודק. פעם שלישית, עוד פעם הגיש תביעה, הדיין כבר התעצבן. מה אתה תובע כל הזמן? זה אדם לא טוב, אתה בא לבית דין כל יום, מה יש לך? אמר לו, אדוני, אני בא כנתבע או בא כתובע? אני בא כתובע. רודפים אותי, אז אני תובע. מה, לא אבוא לבית דין? ועוד, אתה ראית פעמיים, מצאתי זה, אני צודק. עמד הדיין ככה, עונה לו נכון. אמר לו, עוד דבר אני אגיד לך. אני יכול להתפשר עם החבר שלי, לא בעיה. אני רוצה לבוא להגיד טענות, ואני אטען טענות, ואתה תפסוק הלכות, ואני אהיה חכם יותר. כתוב, הרוצה להחכים, יעסוק בדיני ממונות, יבוא בדין, ישמע, טענות, זה יהיה חכם. אחרי מתן תורה ואלה משפטים. תעקם, תעסק בדברי תורה, לא תסכסך מחברך, אלא תעסוק בדברי תורה ממש. על הפסוק, כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם, אז הפשט לא קונה עבד, אומרים חז"ל, כל שקונה עבד עברי כקונה אדון לעצמו. יש לו קר אחד לעבד, כוס מים לעבד, מכסה לעבד. אומר אור החיים הקדוש, כי תקנה עבד עברי. אומר כך, אולי יכוון לומר שאם יהיה לפניו לקנות עבד כנעני ועבד עברי, הולך בשוק לקנות עבדים, יש לו עבד עברי, עבד כנעני. הולך לשוק להביא פועלים, יש עבד פועל יהודי, פועל גוי. יש הולך לשוק לקנות איזה דבר יפה לקנות, חולצה, מגבת, יש מגבת חוט, לא מגבת ארץ ישראל. הולך לקנות שוקולד, יש שוקולד מחוט לארץ, שוקולד של ארץ ישראל. אני מדבר כרגע באופן שהשוקולד של חוט לארץ, באופן שהוא קשה למהדרין. אין דבר כזה תלעי בחוט לארץ, יש להם חלב עקום. ולצערנו הרב גם לארץ מכניסים לנו את האבקת חלב של גויים בתוך השוקולד. עכשיו עמד פורים, קונים בקבוקים, קונים דברים. יש לך מארץ, יש לך מחוט לארץ, תקנה שארץ ישראל, שיהודים יהנו, יהודים יתפרסו. כי תקנה, אומר הרחיים הקדוש, אולי יתכוון לומר, יש לך עבד כנעני, עבד עברי, תקדים לקנות עבד עברי לפני עבד כנעני. תקנה את היהודי הזה, תפרנס אותו, שאוכל אצלך ושישן אצלך ושתפרנס גם את אשתו וגם את בניו, השם ייתן לך ברכה בדבר הזה כולו. ואם תאמר, אם אני אקנה את העבד הזה, הוא לא יעבוד אותי לעולם, יעבוד אותי רק שש שנים יעבוד,
והעבד כנעני, עולם בהם תעבודו, אז יותר משתלם לי את הדבר הזה כולו. אז אומר, לא, אדרבה, תדע לך, כי עם ישראל הוא לא עבד עולמי, הוא עבד הקדוש ברוך הוא. כלי בצל עבדים, עבדיי הם לא עבדים לעבדים. תדע לך, כשבוא צריך עבד עברי, תדע לך להתנהג איתו בחסד וברחמים, גם איתך יתנהגו בחסד וברחמים. אז נראה שאפילו בעניין של אל המשפטים מיד, התחיל לדבר על תוצרת של ארץ ישראל, על חשיבות של לקנות דבר של עם ישראל. דבר שני, אומר אור החיים הקדוש, על אם בגפו יבוא, בגפו יצא, אם בעל אישה ויצאה אשתו עמו, הפשט אם בגפו יבוא, לבא לבד יוצא לבד, ואם בעל אישה ויצאה אשתו עמו, ושואל הרמב"ן נחמני ושואל ראשי, אשתו מה נכנסה בתמונה? הוא קנה עבד עברי, מה נכנסה אשתו בתמונה, בעניין? אומר ראשי, מכאן שהאדון חייב גם במזונות של אשתו, אשתו היהודיה. ויצא אשתו עמו, גם אדון מביא את הבעל, מביא את האישה, האישה לא צריכה לעבוד, קנית עבד עברי, לא קנית אמה עברייה, אמה אישה גדולה אחרי גיל, אי אפשר לקנות אמה שפחה יהודייה, רק עד גיל 11.5, אז אישה גדולה היא לא עובדת, היא רק אוכלת. היא אמרה, תראי, את אוכלת בחינם, אני אוכל בחינם, אתה חיה, התורה חייבה אותך לתת את הדבר הזה. ומי מוכרים, מי העבד הזה נמכר בגניבתו? איזה עשיר, איזה אדם, יראה גוי בזול ויהודי ביוקר. גוי יגיד עליו ישר, ויהודי גנב, מביא אותו לביתו עם אשתו ועם בניו להכיל אותם ולהשקול אותם. ואיזה אדם יעשה את המעשה הזה? אדרבה, באה התורה, באה ללמד אותנו. יש לך אפשרות לקחת אדם שגנב, ולחנך אותו, ולהדליך אותו, ולמד אותו בדרך התורה והיראה, לקרב אותו. תביא אותו אליך לבית. מי ככה להכניס גנב לבית שלו, יגנוב את כל הרטים שלו, יגנוב את כל כספו, ידע מה שיעשה לו? לא, אתה תכניס אותו, ותפנס אותו, ותפרס את בניו ואת אשתו, וכשיראה אותו עבד כל כך, אתה מתנהג אותו יפה בדרך התורה והיראה, אז אתה לא צריך לחנך אותו, הוא גבד יראה אותך ויתחנך, וילך בדרך התורה והיראה. אומר המערכו עליו השלום, על הפסוק, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברכת לחמך ואת ממך, והסירותי מחלה מקרבך, לא תהיה משקלה ועקרה בארציך, מספר ימיך המלא. אומר המערכו עליו השלום, ועבדתם את השם אלוקיכם. כל החיים שלנו, אנחנו עבדים בקדוש ברוך הוא. איך אומר הקדוש ברוך הוא על משה רבנו? משה עבדי. עבד השם, משה עבד השם. אנחנו עובדים את השם אלוקינו בכל נפשנו, בכל מאודנו. אבל כתוב אחר כך, ברכת לחמך ואת ממך, אתה מרוויח, אתה עובד את השם, אתה מרוויח, ברכת לחמך ואת ממך. וגם הסירותי מחלה מקרבך. אז אדם כן עובד את השם, לא נשמע, עובד לך רואה שלא נשמע, בשביל להרוויח כסף, פרנסם, אומר לא, אדם עובד את השם, אז אומר כדור בכל, אני אתן לך פרנסה בשפע, ואתן לך בריאות, זה לא בשביל רווח או שכר על מה שעבדת את השם, אלא כמו שאומר הרמב״ם, בכדי שיהיה לך אפשרות לעבוד את השם, אדם חולה לא יכול לעבוד את השם, אדם שהוא אין לו פרנסה לא יכול לעבוד את השם, בשמחה וטוב לבב, ייתן לך, ברך לחמך ואת ממך ועשיתי מחלה בקרבך בכדי שתוכל לעבוד את השם בשמחה וטוב לבב. זה לא שכר, אלא זה אמצעי לקיים את המצוות. ועוד הושיב מערכו, אתם רואים בעולם, אנשים לא עליכם, חולים, מצב קשה מאוד, יש לא עליכם עקרות, לא עליכם ילדים מתים בגיל צעיר, יש תאונות בדרכים, קורה בעולם דברים לא מובנים. הדברים האלה נכון שלא מובנים, איך אמר עליו השלום בעל הבן איש חי, אמר לו עליו השלום, חכם שמעון אגסי, כשנפטר לו בן בגיל צעיר, אמר לו שידע לו שהבן הזה הוא בא בגלגול, בא לתקן. כן, הוא חיבר ספר שלם על שער הגלגולים, פירוש השער הגלגולים של דברי הארי.
אז אם רואים שעה קרה, אומרת מה אני אשמה, מה הסיבה, מה קרה, לא לכם אחד באמת, חולים, דברים לא מובנים. אומר אלה, כל הגוף, הדברים האלה באים לתקן. אבל הברכה היא לא תהיה משקל אהבה עקרה בארצך, לא יהיה דבר כזה. למה? אדם מקיים את כל המצוות, מספר ימיך המלא, קיים את כל המצוות כולם, אז ממנה לא חייב לחזור בגלגול, אין מעיה שלה, שלה לחזור בגלגול. זה דבר אחד. דבר שני, ואהבתם את השם אלוקיכם, וברך תחמך ואת ממך. העבודת השם יתברך שמו ותעלה בה בבית כנסת בניין, בציבור. אבל השכר הוא אישי לכל אחד ואחד. לחמך, ממך, מקרבך, באופן אישי. אין הדומה שני אנשים שבאו להתפלל, שני אנשים שבאו ללמוד תורה, שני אנשים שמקיימים מצוות, שני אנשים שחותים צדקה. אין הדומה אחד לשני. יש אחד יש לו הרבה כסף ונותן פחות במעשר. ויש אחד שאין לו מה לאכול ותורם. שניהם תורמים אותו סכום, זה שכר אחר וזה שכר אחר. אהבתם זה נראה בציבור, אבל השכר הוא מיוחד לכל אחד ואחד. על הסוף, בסוף הפרשה כתוב שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עלה אליי ההרה ואתנה לך את את התורה ואת המצווה שכתבתי להורותם. אז אומר רש"י, עולה אליו ההר, מקבל בסך הכל עשרת הדיברות. מה זה התורה והמצווה, כל התורות והמצוות? אומר רש"י שרבנו סעדיה גאון עשה אזהרות, פירוש עשרת הדיברות, וכלל בפנים את כל התרי"ג מצוות כלול בתוך עשרת הדיברות. זאת אומרת, כשקוראים עשרת דיברות, אז כל התרי"ג מצוות זה כלול בתוך הדבר הזה. ועוד כתוב שמשה רבנו שלח את נערי בני ישראל לעשות עולות ויזבחו זבחים שלמים להשם פרים. וכשמגיעים לפסוק ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו, יש שני פירושים. יש פירוש אחד שלילה. אתה רואה שכינה, אתה נמצא בהר סיני, אתה רואה את הקדש, מה אתה אוכל ושותה? ויש פירוש אחר. כל כך שמחו, כל כך התאהבו, בזמן שראו את השם, כאילו אכלו ושתו. המאכל הכי טעים, שתייה, הדבר הכי חשוב. ודאי שהכוונה על החלק השני. וכשמשה רבנו לוקח את הדם, אז כתוב, ייקח משה חצי הדם. והיה עושה בהגנות, וחצי הדם זרק על המזבח. אז אומר רש"י, זרק עליהם, בעד לטהר אותם, ולתחול למקווה, לטהר את עם ישראל. מכל הגלולים, מכל העבודה זרה של מצרים, התנקו. בא רש"י, ובאים חז"ל, מקשים קושייה. ויקח משה חצי הדם. איך חלק חצי הדם? איך ידע משה רבנו לחלק חצי הדם? איך יודע? ייקח משקל, ייקח מידה, ימדוד ויחלק. מה קרה? ואם חצי פחות ואם חצי יותר. בא עם חז"ל אומרים, וקח משה חצי הדל, מי חלקו? מלאך בא וחלקו. המלאך בא וחלק. הפשט, שברגע שזורקים חצי על המזבח וחצי על עם ישראל, אז כל אחד רוצה יותר, המזבח רוצה יותר, עם ישראל רוצים יותר, רוצים יותר טהרה, יותר קדושה, והמזבח רוצה יותר גם כן. לא, לא, אתה מגיע לך חצי, והם מגיע להם חצי, זה מספיק החצאים האלה. ויש אומרים דרך פירוש, אומרים למשה רבנו, קח תחלוק. אומר, מחלוקת אני לא אוהב. אומרים, חצי עם,
كل حدا مر حتي عام مثله زي مر حتي عام مثلي زي مر حتي عام مثلي ما مش بين اني لحلوكه محلوكه حتي عام انا لو هب انا بحدود بعام مثله لو هب تاع الحلوكات هاي لكلهم افيلو كثرتين بسؤال لربات عمام متخوتتي مي سامي لو يسع للويا رخيم بفكوت ما انت رخيم متخوتتين رخيم يا شمع زي مصير يدام لرشح وزي لو مصير يدام لرشح ما متخوتتين جام حكومات هاي ما حتي عام حتي بو حتي بو نحن نوصل محدود و אחדות זה על ידי לימוד תורה. אומר השייח הקדוש, בפרשת שקלים כתוב חצי שקל. הנתינה זה חצי שקל. החצי שקל להראות לעם ישראל חצי וחצי בתחדים ביחד נהיה שלם. זה המעלה וזו החשיבות. אנחנו בשבת זו הקרובה, צבועדנו לחיים טובים ושלום, זה שבת שלפני ראש חודש אדר. בשבת שלפני ראש חודש אדר קוראים את זה פרשת שקלים כתיסה. כל פרשת שקלים כולה שישה פסוקים. אבל פרשה חשובה מאוד מאוד, עד כדי כך שאומר משה רבנו, איך ירים השם קרנם של ישראל אמור לו בכתיסה. כמה שהפרשה הזאת, המצווה הזאת היא חשובה. ועוד חז"ל אומרים בגמרא ש כשבא המן ושקל שקלים, 10,000 ככסף, אשכול על ידי עושה המלאכה, אמר יש לקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שעתיד המן לשקול שקלים על ישראל, לפי כך הקדים שקליהם לשקליו, והיינו דתנן באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכלאיים, אומר רש"י, משמיעים על השקלים בדין מכריזים שיביאו שקלים למקדש. המן שקל שקלים, אומרים לו, מה אתה חושב? כבר אנחנו שקלנו שקלים מקודם. אומרים הצופות שהמן עשה חשבון כמה יש עם ישראל, ואמר, על כל אחד ואחד מעם זה ניתן חצי שקל, בסך הכל יצא לו 10,000 כסף, בסך הכל, כי הקרקצף היה משקל גדול, כנגד כל כך עם ישראל. אמרו לו, כבר הקדימו שקלים לשקלים שלך. מה פרוש הקדימו? הקדימו, אמר לה שברכו, כבר הקדימו שקליהם לשקליו של המן. אז הפשט, עוד בזמן משה רבנו עשו את השקלים. אבל חז"ל לומדים מזה, מהמדרש הזה, מה שאנחנו קוראים השבוע בפרשה. אנחנו קוראים בפרשת כתיסה. אומרים חז"ל, ראש חודש אדר במגילה כ"ט, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, אז קוראים בפרשת שקלים, חל להיות בתוך שבת מקדימים. מה שייחוד אדר לשקלים? אומרת הגמרא, כתוב בפסוק, זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה. חודש המיוחד בשנה זה חודש ניסן. באה התורה ואומרת, יש לך כסף הרבה משקלים משנה שעברה, זה שקלים משנים, שים אותם בצד. חדש ותביא קורבנות מכסף חדש, משקלים חדשים. וכל אחד ואחד מישראל חייב לתת חצי שקל. אין. העני עשיר להרבה והדל לא ימעיט, אין. חייבים לתת חצי שקל. ואם, מה עושים? ואם חכמים וקבעו שאת החצי שקל הזה לתת באדר, ושיש אדם יגיד, אין לי, יש לי, צריך להוציא מהבנק כסף, צריך לפרוט כסף, כל מיני תירוצים. או למשל, יביא חצי שקל כולו פרוטות, אגורות, יביא לגזבר. אז ביתן לא ניקח אחד, שתיים, שלוש, יתחיל לספור לו. לא, צריך בבת אחת לצאת חצי שקל, אין חצי שקל אגורות. ואם אתה בא מביא אגורות, או מביא למשל שקל שלם, ואתה שיפרטו לך, תשלם כסף על זה, נוספת על זה. כלבון היו קוראים את זה. אז בשביל שלא יהיה תירוץ, שכחתי לזוכר, אז עשו בראש חודש אדר, בדין מכריזים שרועים קראו, תתנו, תכינו. ונותנים עד יום פורים, בסדר, יום פורים כבר יש עוד התקדמות,
יושבים בשולחנות, מחליפים כספים. בקפה לחודש אדר עוד יותר חמור. אם אדם לא נותן עד ניסן, אז לוקחים לו את הבגדים שלו, כופים אותו לשלם את הכסף הזה. בא חכמי ותקנו שבת לפני ראש חודש, תקראו פרשת שקלים. כבר מכריזים הדיינים, יש להם קראו, צועק. הוא אומר, תכין שקלים, תכין שקלים, לא, שבת לפני כן. למה? יש אנשים שיושבים בביתם, יושבים לומדים, הולכים לעבודה בשדה, לא שומעים את הקראו של בית דין ביום ראש חודש. בשבת אין הם, לא עובדים, כולם באים לבית כנסת, שומעים כתיסה. אומר ראשי כך, למה קוראים פרשת שקלים? להודיע שיביאו שקליהם באדר כדי שיקריבו באחד בניסן מתרומה חדשה כדאמרנו בגמרא. בשבת כשקוראים פרשת שקלים זה כאילו מכריזים האדם. למה קוראים עכשיו? תתכונן, תכין את הכסף. להודיע שהכינו שקליהם. זה אומר ראשי. הדבוש והמשנה ברורה מביאים טעם אחר. הלבוש אומר, למה קוראים פרשת שקלים? מובא בשנה בורה סימן תרפה סעיף ב', דאמר קירה הזאת עולת חודש בחודשו מסזכנים מקודם בחודשי השנה, והי לחודשי יתראו, אלא אמרה תורה, יש לך חודש אתה צריך לחדשו בהבאת עולות ובדין מוספים מתרומת חדשה, וזהו ניסן. דאמרן בגמרא, בגזרה שווה, זה חודש חודש. וכיוון זה בניסן בעיל הקרובה מתרומה חדשה, לכך מקדימים ומשמעים על השקלים באדר, הסמוך לניסן, בכדי שיביאו שקליהם. ואנו משלמים פרים שפתנו בקריאת הפרשה כלכתיסה דכתיב בעניין השקלים. אומר הלבוש, אומר המשנה ברורה, למה אנחנו קוראים פרשת שקלים? אנחנו לא יכולים להביא כסף, אנחנו אומרים שלמה פרים שפתנו, אנחנו קוראים את הפרשה הזאת במקום כאילו הקרבנו. אז ראשי אומר טעם אחר, והוא אומר, הם אומרים טעם אחר. וההבדל הוא לכאורה פשוט. בזמן בית המדרש קיים, היה קיים, היו קוראים פרשת כתיסה, היו קוראים פרשת שקלים בשבת לפני ראש חודש אדר, או לא היו קוראים. לפי הלבוש, לפי משנה ברורה, לא היו קוראים. ורק זה, אנחנו קוראים את זה עכשיו במקום השקלים, של מה פרים שפתנו, אז לא היו קוראים. אז היו עושים פרים ממש. אבל לדעת ראשי, גם בזמן שבית המדרש היה קיים, היו קוראים פרשת שקלים. ואנחנו קוראים עכשיו זכר מה שהיו קוראים בזמן המדרש היה קיים, בכלל להכריז על השקלים. אז טוב, תגידו, נגיד טעם כזה, נגיד טעם כזה. מה כל כך נפקה מנה מזה? יש נפקה מנה. למשל, נגיד דוגמה, לפני ראש שנה עומד הגבאי ואומר, רבותיי, מי שצריך כיסאות לקנות של ראש שנה, שישלם כסף לצדקה, לבית כנסת, או מי שחייב כסף נדב כל השנה כולה, ישלם, מכריז. אם הגבה יכריז, או יעמקו ילד קטן, בגיל 7 שנים, 8 שנים, יש לו קול חזק וקול נעים, יאמר, רבותיי, הגבאים ביקשו, תכינו את הכסף של הכיסאות, הגבאים ביקשו, מי שחייב שישלם. מה ההבדל? הוא מכריז, הוא אומר. אבל אם רוצים להוציא אותנו ידי חובה, במקום משלמה פרים שפתנו, קטן לא בר חיובה, לא יכול להוציא אותנו ידי חובה. אז נפקא מינה, אם קטן יכול לעלות את פרשת שקלים. אם אתה תגיד שזה הכרזה, כמו שהוא אומר ראשי, זה במקום שמכריזים, אז אנחנו מכריזים. היה קטן וגדול, מה הבדל? היה קרא פרשת שקלים, מכריז. מה הבדל? לא רק שיברך, גם יכול לקרוא. אבל אם תאמר, אתה מדין משלמה פרים שפתנו, קטן, לא בר חיובה, לא יכול לשלמה פרים שפתנו. זה אחד הנפקא מינה. אבל בשולחן ערוך בסימן רש פה ב' כותב הרמ"א שאפשר לעלות כל העליות, אפשר לעלות לקטן. כל השנה כולה.
גם ארבע פרשיות, גם פרשת זכור. קטן יכול לעלות. אז אמרו המפרשים, כן, קטן יכול לעלות, אבל חזה נקרא. הוא יברך וחזה נקרא. בא תורי זהב ואומר, מה יכול לקרוא? זה לא יכול לקרוא הברכות הקטן. מה מועיש החזן קורא? גם ברכות צריך לקרוא איזה גדול. טוב, אז אמרו כל הפוסקים, בזכור, קטן לא יעלה. ויש אומרים, גם בפרשת פרה, כי יש מחלוקת, לא יעלה, אבל בשקלים, בחודש הזה לכם, יכול לעלות. אבל, אומר המבית, כל פעם שמוציאים שני ספרי תורה, ובספר תורה הראשון קוראים פרשת השבוע, בספר תורה השני קוראים דבר חדש, כמו ראש חודש, או בחגים, קטן לא עולה. אז מבית אומר שלא עולה, ויש בעקבי גר מביא בסימן ראש פבית, ממשם פרח יושן שלא עולה, ספר גנת ורדים אומר שלא עולה, לעומתו הרב חידה אומר אפילו לזכור נהגו לעלות שיעלה, עד שאמר הרב חידה עליו השלום בסימן ראש פדלת, הכלל כל אחד ינהג כמנהגו. אם יבוא לשאול אותה, הוא נגיד להם רבותיי, בפרה ובזכור, שלא יעלה. אבל בשאר בשקלים יכול לעלות. פעם פוסקים אחרים ואומרים לא. גם בשקלים לא יעלה קטן, לא מעלים קטן. תכף נראה למה גם בשקלים לא יעלו קטן. יש בכף החיים, זה קורה כמה פעמים, אנשים מתפללים בבית כנסת, יש ספר תורה אחת, שכחו לקרוא שקלים, או אנשים מתפללו להלכים בבית אבל, ובאו לבית כנסת לקרוא פרשת שקלים. אז באים עשרה, ופותחים ספר תורה, קוראים פרשת שקלים. או בשבת זכור, יש כמה אחדים מקפדים, באים במיוחד, עושים עניין מיוחד, רוצים לקרוא פרשת זכור. אומר הרב חידה, איפה יש תקנה כזאת? יש תקנה, שבעה עולים יעלו, ואחר כך פרשת שקלים. שבעה עולים, ואחר כך פרשת זכור. רק ספר תורה אחד, רק שקלים, אתה מעלה, רק זה חשוב. פרשת השבוע, אתה לא קורא? אומר, איפה יש תקנה כזאת שיש ספר תורה בשביל עולה אחד? אין דבר כזה. בחול, שלושה עולים, שבת, שבעה עולים. תקנו מה שתקנו. רק בשביל זה לעלות, ולא עושים את הדבר הזה כולו. בסימן תף רש צדיק דלת, כותב רמה. יש אומרים שיש לתן קודם פורים מחצית מן המטבעי הקבוע באותו מקום ובאותו זמן, זכר למחצית השקל שהם נותנים באדר. ומאחר שגימל פעמים כתוב בתורה תרומה, יש לתן שלושה חצאים. יש לתנו בליל פורים. ויש לתן שלושה חצאים גדולים. ואין חייב לתנו רק מישהו מבין 20 ומעלה. ויש אומרים שנותנים מחצית השקל לצדקה מלבד גימל מחציות אלו, ואין נוהגים כן. הרמה מביא כמה וכמה מנהגים. יש אומרים שיש לתן קודם פורים מחצית המטבע. כתוב במנהגי זמיר, בשבת שקלים היו מכריזים, קוראים פרשת שקלים, היו יוצאים הגבאים, כבר אחרי פרשת יום ראשון, שבוע הבא, עוד לפני חודש אדר, מסתובבים בחנויות, בבתים, תביאו זכר מחצית השקל. והיו לוקחים את זה לרב, תחלק את זה לרבנים, תחלק את זה לעניים, תחלק את זה לנצרכים. לא מחכים עד ערב פורים, אלא כבר משבת שקלים. יום ראשון אחרי שבת שקלים. אומר הרב,
קו חיים, יש נוהגים בחוץ לארץ לשלוח את המעות לארץ. למה? שכתוב ברמב״ם בהלכות שקלים, כתוב מצוות עשה מן התורה ליתן כל איש מישראל מחצית השקל בכל שנה, ואפילו עני המתפרנס מן הצדקה חייב, ונותן מחצית השקל, שנאמר עשיר לא ירבה ודל לא ימעיט. ומחצית השקל נוהג בארץ ובחוץ לארץ בזמן שמתמדו היה קיים. גם האנשים שגרים בחוץ לארץ, אז הם לא היו פטורים לתת חצי שקל, יגידו אנחנו בחוץ לארץ, מה אכפת לנו, אתם חייבים בשביל להקריב קורבן, גם עליכם להקריב קורבן. אז גם הם היו חייבים. אבל מה, הייתה בעיה אחרת. למשל, נגיד דוגמה, יש לחוץ שק של חצי שקל לגזבר. אז לגזבר יגיד, מה, אני שמע שלכם ללכת לבנק לפרוט אותו, אם אני אלך לו את השק ועוד אותו, יבקשו ממני דמי עמלה. אתם צריכים לתת חצי שקל עם דמי עמלה ועם תרחה שלי ללכת לפרוט אותו. אז זה אלה שלחות לארץ. אבל אלה של הארץ יכולים לתת את הכסף ישר, חצי שקל ישר לידי הגזבר. והוסיף הרמב״ם, הכל חייבים ליתן מחצית השקל, כהנים, לוויים וישראלים. אבל לא נשים ולא קטנים. ואם נתנו, מקבלים מהם. אבל הקוטים שנתנו מחצית השקל, אין מקבלים מהם. אז אומר הרמב״ם, כולם חייבים, אבל נשים פטורים וקטנים פטורים. אומר המגן אברהם, וראיתי בהגעות ממוניות שכתוב שגם הנשים וגם הקטנים ייתנו מחצית השקל. אומר לא, הרמב״ם אומר פטור. נראה הלאה. ובאחד באדר משמעים על השקלים כדי שיכין כל אחד ואחד מחצית השקל שלו ויהיה עתיד ליתן. וב-15 בו יושבים השולחנים בכל מדינה ומדינה וטובעים בנחת. כל מי שיש להם, יביאו ויקבלו ממנו. מי שלא נתן, אין קופים אותו לתן. ב-25 בו, ישובו במקדש, לגבות, מכאן ואילך, קופים את מי שלא נתן עד שייתן. אז רמב"ם כותב שגם כהנים חייבים לתת חצי שקל. כהנים לוויים וישראלים. במשנה יש מחלוקת, חייבים הכהנים או לא חייבים הכהנים. יש מי שאומר, אומרים בכהנים, אנחנו עובדים לכם, טורחים לכם, שוחטים לכם קורבנות, ועובדים, ואנחנו לא מקבלים לכם משכורת, רק מה שאנחנו מקבלים מתרומה. אז מה, אנחנו גם כן ניתן חצי שקל? ועוד, בשלושה חצאים שהיינו נותנים, כל העובר על הפקודים, כמי שנותן, סופרים אותו, פוקדים אותו, נותן חצי שקל. אנחנו לא פוקדים אותנו, שבת, ולא נפקדים. בא התנא השני במסכת שקלים, הוא אומר, לא, חייבים גם הכהנים. למה? כל העובר על הפקודים, זה ככה פירוש. מי שעבר בקריעת ים סוף, ופקדו אותו לטובה, ועברת בקריעת ים סוף, תתן חצי שקל. אומר הכהן, אני לא סובר ככה, אני סובר מי שסופרים אותו, מי שמונים אותו. בא הרמב״ם, אומר, לא, שהכהנים נותנים. אבל מה? את הכהנים, אומר הרמב״ם, עם הכהנים, מי שלא נתן ישראל, ממשכנים אותו. ואין ממשכנים את הכהנים לעולם, מפני דרכי שלום. אלא כשיתנו, מקבלים מהם, וטובעים אותם עד שיתנו. מנדנדים להם, תתנו, תתנו, תתנו. לא קופים אותם. למה? אומר לך, כהן, מה אתה רוצה ממני? אני, אין לי משכורת, אין לי כסף, מה אתה רוצה, דוחת עליי, מה אתה קופה עליי? כשאלי, אני אתן לך. אין לכם, מחכים להם הכהנים, עושים להם יחס מיוחד, מתחשבים איתם. אבל האחרים, הגיע קפה, ממשכנים אותם. אז הרמב״ם כותב שנשים וקטנים לא. אבל הרמב״ם כותב כל איש מישראל חייב. ואומר הרמב״ן נחמני על התורה, אומר הרמב״ן שיש מחלוקת עם מה שצריכים לתת חצי שקל מגיל 13 או רק מגיל 20. כתוב בין 20 שנה ומעלה. אומר בין 20 שנה ומעלה, אז מדברים על תרומת המשכן,
זה כשמדברים על מניין עם ישראל, זה צריך בבין 20 שנה ומעלה. אבל בעניין כופר, כופר נפשו של אדם, אז אומר הרמב"ן נחמני, שבכופר בפרשה, בכתיסה, בכופר של להביא כסף לבית המקדש כל אחד, אז גם האנשים כולם, גם ילד שהגיע לגיל 13 ביום אחד והביא שתי שערות, כבר חייב. במשניות כתוב רבי בן עבודה בתנור, הוא אומר רק בבין 20 שנה ומעלה. ויש הרבה פותקים אומרים רק בבין, חנוך אומר גם בבין 20 שנה ומעלה. אבל רוב הפוסקים אומרים לא, אומר מגן אברהם, אומר קו החיים, אומר המשנה ברורה, שזה רק לדעת בן עבודה בתנורה, אבל אחרים גם מגיל 13 ויום אחד כבר חייבים לתת מחצית השקל. אז זה על הקטנים, אבל אנשים מיד נגיע הלאה. ועוד נגיע על הקטנים פחות מגיל שלהם. אומר הרמ"א שנוהגים לתת את זה בליל פורים. אז אמרנו, באיזמי נתנו את זה בפרשת שקלים. אומר הרב בעל הגוטריס היחילי, הגאון המקובל רבי יצחק לפי עליו השלום, אומר, אחרי שבת זכור, כבר צריכים לתת. למה? לפני, כלמדת בגמרא, שאומרים להמן, הלו זכור, עמלק מוזכרים, זה המן. אומרים להמן, אנחנו הקדמנו שקלים לשקליך. הוא עשה חשבון על פורים, אנחנו כבר משבת זכור מתחילים לתת את ה... את השקלים. זה שיטה שנייה. שיטה נוספת ישנה, לא משבת שקלים, לא משבת זכור, אלא במנחה לפני התענית. במנחה של יום ערב פורים, שבכל העולם כולו תענית עשר, עד היו נותנים את הדלקה, וכך אומר הרשש מביא בקו החיים, אז שאמר גם כן נהג לתת במנחה. אומר המגן אברהם, אנחנו נותנים נוהגים לתת את זה ביום פורים בבוקר, את המחצית השקל. אומר המשנה ברורה, אבל אנחנו לא נוהגים בבוקר, אלא נוהגים בערב, כלומר במנחה. אם אדם בזמן שבית המקדש היה קיים, הלך התחבא, לא מצאו אותו ולמשכן אותו. אחר כך בא בחודש אייר, תפסו אותו, באילול תפסו אותו. בוא נאמר, באדר השני תפסו אותו, שלא יש להם בניסן. לא יגיד לה, עבר זמנו בטל קורבנו. גיא, חרבתם, מה אתם מוצאים ממני? לא תתן. לוקחים את זה בשקלים ישנים, ולוקחים את זה לקץ המזבח, משתמשים בזה לצרכים של בית המקדש. אז על גיל של 13 ו-20, אנחנו פוסקים לך, ויש מי שאומר, מה שכתב המשנה ברורה ונוהגים בגיל 20, לא רוצה לחלוק על הרמב״ם ועל הרמב״ן. הוא אומר, שלושה חצאים, זה הולכים בגיל 20. למה? בשלושה חצאים היה חלק לאדנים, חלק שפקדו את עם ישראל, כל אחד נתן חצי, וזה היה מגיל 20. אבל מדיל מחצית השקל בשביל קורבנות, גם בגיל 13 ויום אחד והלאה. אנחנו לא נוהגים, אומר הרב קודס, לתת שלושה חצאים. מי שיותר לתת גם חצי שקל, שבערך עולה היום 10 גרם כסף טהור, ומי שיותר לתת גם שלושה חצאים, שייתן. היה אומר, מרפעם היה חצי מג'ידי. או הרב חרון אומר, מה, אני לא יודע מה זה חצי מג'ידי. מרפעם היה חצי דולר. מכסף, חצי דולר היה עשוי מכסף. היו יכולים להשתמש בחצי דולר, זה חצי שקל. היה דולר מכסף זה שקל, כלומר, החשבון של שווי שקל. היום אין חצי דולר של כסף, הכל ניירות נהפך, ואין לנו היום מג'ידי ולא חצי מג'ידי, אין לנו את החצאים אלינו אנחנו. בתבל חצאים כשרה, אבל היום אין הדברים האלה. אז אומר הרב שנוהגים לתת שיעור של השווי של החצי שקל, השיעור שאתה משווח 10 גרם כסף טהור, ואנחנו לא מזכירים את המחיר עכשיו מפני שהמחירים עולים ויורדים בו, עד בלי נדר לפני פורים נזכיר את המחירים המדויקים. כתוב במשנה
שקטן לא נותן. אישה לא נותן, אבל אם נתנו, מקבלים מהם. למה לא? מה הווה אמנה במשנה לומר אם אישה תביא כסף חצי שקל תקבל ממנה? למה לא אקבל? אם קטן בא, הלך עבד, הרוויח כסף והביא ונותן, למה לא נקבל ממנו? אומר רבן עודה בר תנורה, אומר ספורנו, אם אתה רוצה את זה בשביל קורבנות של כלל עם ישראל, רק אתה לא חייב. בא הרב מגן אברהם, אומר, איך אומר הגות ממוניות, גם נשים, גם קטנים, צריכים לתת חצי שקל? אומר הרב, מה אכפת לך לכפר על לכפר על נפשותיכם? כתוב במשנה, אם רוצים להביא, מקבלים מהם. זה כפרה, מה יש? תקבל מהם. וככה ההלכה שמקבלים מהם. הפוסקים הביאו הוכחה מירושלמי, שילד קטן, מגישו סביבים אחד, כבר חייב בחצי שקל, אומר, הגאון מבין לה, אין הוכחה משם, יכול להיות שבו מדובר שכבר הקטן התחיל לשקול. אז כתוב במשנה וגם כתוב ברמב״ם, קטן שהתחיל אביו לתן עליו מחצית השקל, קטן בגיל שנה, בגיל 3-10, אביו התחיל לתת חצי שקל, אינו פוסק, אלא נותן עליו בכל שנה ושנה. נותן עליו. עד שיגדיל וייתן על עצמו. מה הדין? מה הדין? ילד בגיל 10, בא אביו שקל עליו. שנה הבאה אביו נסע לחוץ לארץ. שנה הבאה אביו חולה. האם הבן הזה, שנה הבאה, מה שכתוב בהלכה, לא לכם אביו נפטר. האם הבן הזה בשנה הבאה חייב לתת חצי שקל? הוא יגיד, אבא שלי, התחיל אבא שלי שישלם, אני מה אכפת לי לשלם? אז אומרים, הרמב״ם משמע, עד שיגדיל וייתן על עצמו. האבא נתן, לא רוצה לתת, לא ייתן. הבן לא חייב עד שיגדיל וייתן על עצמו. אומר רבנו עבודה בר תנורה, לא, אבא שלו נפטר, תיתן. אתה קטן, תיתן. אומר הצפות יום טוב, אומר היחין ובוע, תופרת ישראל, מה פתאום אתה חייב את הקטן? אבא יכול לחייב את הקטן? אבא רוצה לתת שייתן, אבל מה הקטן חייב לתת? אומרים כך, אבא התחיל לתת, אז הוא כבר חייב לתת כל הזמן עד שהבן יגדיל. אז כל כספו של האבא שעובד לחצי שקל, כשאבא שלו מת והבן ירש את האבא שלו כסף, אמרו לו, אבא שלך ירשת ממנו כסף, אבל חצי שקל אבא שלך חייב לשם, תיתן. אז אם לא ירש כסף, אבא שלו חלה, נוסע לחוטה, זה יהיה פטור. אבל אם ירש, אין לכם, יהיה חייב לתת. כתוב במסכת סופרים דבר בפרק א' הלכה ד', כמה דברים שם כתוב, אבל כתוב שם דבר לכאורה נגד הגמרא. הגמרא אומרת גם בפסחים וגם בראש שנה, הנותן סלע לצדקה ואומר, אני נותן כסף זה לצדקה בשביל שיחיה בני, בן שלא מרגיש טוב, אני נותן לצדקה שהבן שלי יחיה, או בשביל שיזכה לחיי עולם הבא, הרי זה צדיק גמור. יש אומרים שלא כתוב בגמרא צדיק גמור, כתוב בגמרא צדיק גימל, ומי שהדפיס את הגמרא אמר צדיק גמור. הכוונה הייתה הרי זה צדקה גדולה. צדיק גימל. בא אחד אמר לא, הכוונה צדקה גרועה. לא צדקה גמורה ולא צדיק גמור. אבל כתוב בגמרא הדבר הזה. אומר הרב חידה כך, אדם מרוויח כסף, יש לו פרנסה, יש לו משכורת, מוציא חומש ממשכורתו, לא מעשר, חומש. אחר כך בא ונותן אחרי החומש הזה עוד, ואומר זה בשביל שיחיה בני, יחיה עולם הבא, זה בסדר גמור. למרות שאמרו הצפות, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב עמנת לקבל פרס, הביאו משמשים שלא עמנת לקבל פרס, הוא אומר, כן, אני שימשתי, לא עמנת לקבל, פה אני מוסיף על מה שאני חייב. ועל זה אומר רב חידה עליו השלום, על הפסוק,
צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ. אומר, מה זה צדק צדק תרדוף? תן צדקה, אתה חייב. תתן עוד צדקה, אז אתה יכול להיות למען תחיה, למען שהוא יחיה, למען יחיה בנו, או למען ירשת הארץ, תחיה עולם הבא. אומר בכנסכת צופים, אדם נותן בזמן שבית המקדש קיים, נותן חצי שקל, כתוב בתורה לכפר על נפשותיכם, פעמיים כתוב. אומר, אני נותן חצי שקל זה לכפר על נפשי, טועה. אתה חייב לתת, אל תגיד לכפר על נפשי. אתה חייב לתת, אתה צריך לתת. אתה תגיד, אני נותן את זה לנדבה לבית המקדש. אם כתוצאה שנתת לנדבה בשמיים חיפרו עליך, הרווחת. אבל אתה לא נותן ולומר בשביל לכפר על נפשי. זה אסור לך לומר דבר הזה. זה דבר אחד. דבר שני אומר במסכת סופרים, שצריך אדם לתת את הצדקה הזאת, או למי שלומדי תורה, או לעניים לקראת להם לחם ומים, להכניס לאיזה מטרה מיועד הכסף הזה. אז אמרו שמיועד ללומדי תורה, מיועד לתיקון בית כנסת, מיועד לצדקה, מיועד לדבר מסוים. יבוא אדם יגיד, טוב, אני הפרשתי מעשר, קיבלתי אתמול מזכורת, הפרשתי מעשר, מזה אני אתן שקלים, חצי שקל. לא, המעשר שאתה מפריש, אתה לא יכול לעשות במה שאתה רוצה. כל דבר שאתה חייב, אתה לא יכול לקחת את זה מהכסף הזה. כל מה שאתה לא חייב, אתה יכול מהכסף הזה. דוגמה, אדם יש לו שנה של האבא שלו, לא רוצה לקרות מפתיר. אז הוא כל שנה קונה מפתיר, נגיד דוגמה 100 שקל, אני אומר דוגמה. יום אחד בא, אמר, אני יש לי כספי מעשר. אמר 100 שקל, הוסיפו עליו, כל שנה לא הוסיף, בפעם אמר, אני הוסיף, מה אכפת לי? אני אקח את זה מכספי מעשר. אם אתה היית קונה עלייה שלישי או סמוך סתם, בשביל לתרום לבית כנסת, תיתן כסף מעשר, מותר. אבל אם אתה עולה לחיוב, אז תיתן לי מכספיך, לא מכספי מעשר. אותו דבר בהקדש, בחצי שקל. תיתן את זה מכספיך ולא מכספי מעשר. אם אתה רוצה להוסיף, תוסיף מכספי מעשר, אבל לא. דבר שני. היה מנהג למי שלא היה לו כסף לשלם, היה לוקחים חצי שקל בבית כנסת, כתוב עליו זכר מחצית השקל, והיו מקנים את זה לאדם, והיה אומר זכר מחצית השקל. אז זה בסדר. אבל יש אנשים טועים, במקום שיגידו, אנחנו נותנים את זה זכר מחצית השקל, אומרים, נותנים את זה מחצית השקל, זה מחצית השקל. אומר הרב, תראה זה יחיה לי, אם אמרת ככה, תיקח את הכסף הזה, תעטוף אותו, תלך לים המלח, תשלם כסף הוצאות עד ים המלח, דרוק אותו בים המלח. אומר הרמב״ם בשאר מקומות, ייקח אותו לים הגדול, לים המלח. אמרו, מה, הרמב״ם לא יודע איפה ים הגדול, איפה ים המלח? אמרו, לא, לא מוכח ים המלח. אפשר ללכת תל אביב, ים המלוח, אומר. לא מוכח ים המלח, ים המלוח, דרוק אותו שם. מי ייקח אותו שם? אז הוא אומר, אם אדם אמר, זה מחצית השקל, אומר הרב, קודם יחילי חייב לקחת כל ים המלח. למעשה, זה מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרב"ד. יש אנשים עולים בספר תורה, אומרים, תרומה לבית כנסת, 10 שקלים, 100 שקלים, בסדר, תגידו. יש, אומרים, תרומה למקדש, 100 שקלים. מה מקדש? אומרים לו, מה אתה אומר? לא, אני התכוונתי מקדש מעט, התכוונתי מקדש על בית כנסת. אבל אמרת מקדש. יש מישהו אומר, תביא את הכסף בדי, תעטוף אותו, לך עם המלח. ובכסף תפשיד. יש מישהו אומר, לא, אנחנו עדים, כשהוא אמר, מתכוון למקדש פירושו על בית כנסת. גם כאן, מדם אמר, לא אמר, זכר מחצית השקל, אמר זה מחצית השקל. אנחנו אומרים, כברה שלא זה בשביל זכר מחצית השקל. אבל, כתוב הרמב״ם, אין מקדישים ולא מעריכים ולא מחרימים בזמן הזה
שאין שם מקדש בחטאינו כדי לחזק את בדקו. אין! מה אתה מקדיש? ואם מקדיש, או העריך, או החרים, או הייתה בהמה, אם הייתה בהמה, נועל דלת בפניה, עד שתמות מאליה. ואם היה פירות, או כיסות, או כלים, מניח אותם עד שירקבו. ואם היה מעות, או כלים מתכות, יש לכם ים המלח או ים הגדול כדי לאבדם. אומר הרמב״ם, אם היה לך, אמרת על כלי, אז אם זה כלי מתכות, או כלי זכוכית, אין לך מה לעשות, תקח אותו לים המלח, זרוק אותו. אבל אם אמרת על בגד, זה הקדש, בית המקדש, תשים אותו בבית שלך עד שירקב, יבלה, ואחר כך זרוק אותו. אמרת על פירות זה קדושים, לבית המקדש, תשאיר אותו בבית עד שירקבו. אומר הרב"ד, למה? למה? ייקח את הכסף הזה ויפדה אותם על פירותה. וגמרנו. ואת הפירותה יזלך להם המלח, ואת הכסף הזה יצא לבית כנסת. אומר הכסף משנה, כן, מי אמר לך שהרמב״ם חולק? הרמב״ם הרי כותב שאם אדם, מי שהחרים בזמן הזה מטלטלין סתם, הרי אלו נותנים לכהנים הנמצאים באותו מקום. אבל אם החרים שדה בארץ ישראל סתם, אז זו בעיה גדולה. אחר כך אומר הרמב״ם, שאם אדם פודה הקדש, גם בפרוטה יכול לבדול ולשליך להם המלח, וחכמים דנו ואמרו שיבדה בארבעה זוזים הקרוב לזה כדי לפרסם הדבר. שלא כל אחד אחד יגיד, אני אקדיש ואני אתן פרוטה אחר כך, וגם לפרסם, לוקחי ארבעה זהובים, שלם יותר. מה הכוונה של הרמב״ם? שווה פרוטה, אני אשלם ארבעה זהובים? בשביל לפרסם העניין? הנה לכם, וככה. אז אומרים, הרמב״ם לא חולק על הרב"ד, אבל הפשט היא שהרמב״ם חולק על הרב"ד. נפקא מינה היא, אם אדם אמר זה מחצית השקל, ראה את הרמב״ם, תיקח אותו לים המלח, כמו שאומר הרב קודריס היחידי. ראה את הרב"ד, לא, תיקח את חצי השקל, תיקח רבנים. אמר, רבותיי, אני טעיתי ואמרתי זה מחצית השקל, אני עכשיו פודה אותו על פרוטה או על ארבעה זהובים בדעת הרמב״ם, בכדי שיתפרסם שפעם אחרת לא יעשו את הדבר הזה. הכי טוב שאדם ירגיל לשלו נאמר, זכר למחצית השקל, וגם הגבאים יגידו בכל רם, זכר למחצית השקל, ועד שלא יקלטו לתוך כל המחלוקות שקראנו אותם עכשיו. אדם, בשבת הבאה, ביום שבת קראו פרוטת שקלים, אמר וכי זה בבית המקדש העשיר לא ירווה והדל לא ימעיט. אבל כאן אני יכול לתת יותר, ונכון. חשב, אני אתן 100 שקל. 50 שקל. חשב, במחשבה שלו, בשכל שלו. לא אמר בפה. עכשיו פעם גם הוא נכנס למחלוקת. כתוב בבית המקדש, כל נדיב לב עולות. אם אדם בלב שלו חשב להביא קורבן עולה לבית המקדש, חשב לא הוציא משפתיו, כל נדיב לב, עולה, תביא. עכשיו אדם רוצה לנדב חצית השקל. עכשיו ייתן 100 שקל, חשב, ייתן, אדם חשב אני אתן לחתונה הזאת, תמיד החכם ייתן לו 200 שקל. אחד חשב ייתן לו 1,000 שקל, מחשבה. יש מחלוקת בין המורדכי לבין הראש. ומובא בשני מקומות, מובא בהלכות צדקה בסימן ר' נ' ח' ובחושן משפט סימן ר' י' ב' בסעיף ח'. אומר המורדכי, אתה אמרת זה לצדקה, צדקה, חשבת על צדקה, צדקה זה מצווה, כל נדיב לב עולות, חשבת מחשבה, תשלם. השני אומר, לא, כל המצוות היום של הצדקה זה לא הקדש. זה לא בית המקדש. התורה אמרה כל נדיב לב עולות בבית המקדש. אבל כאן בצדקה, בחסד, המחשבה לא, זה דין נדר. כל היצא מפיו יעשה, לא יצא מהפה שלי, רק חשבתי, אני לא חייב. אז לדעת הרמה, פוסק הרמה, חשבת, חייב לתת. אפילו שלא יוצאת מפיך. דעת השולחן ערוך הביא שתי דעות. הביא דעה שאם חשב חייב לתת,
והביא דעה שנייה, כי יש אומרים שאם חשב לא חייב לתת. טוב לתת, אבל לא חייב לתת. אומר הרב חידה, יש שני סוגי מחשבות. יש מחשבה, אני אתן 200, למשל. יש מחשבה, כמה אני אתן? 100, 200, 300, חשב, שקל, החליט. מחשבה כזאת אומר, זה נקרא מחשבה. סתם חשב בלי החלטה לתת, זה לא נקרא מחשבה. אבל שימו לב, אותו מדע אמר שאומר שמחשבה זה חשוב, אז דבר חורה פלא. אדם עכשיו יום שבת, קוראים פרשת שקלים, אמר אני אתן 50 שקל, כשאמר אני, במחשבה שלו, נזכר מה שאנחנו מדברים עכשיו, מחשבה חייב או לא חייב, מה בבלי נדר? אומרים לו, רגע, אתה חשבת לתת? די, לא מעין לך בני נדר. אם היית אומר בני נדר בהתחלה, בסדר. חשבת לתת, כבר התחייבת, ולא יעזור לך בני נדר. אבל לכן כמה שאדם צריך לשמור גם על המחשבה שלו. כתוב בשולחן ערוך, מצוות עשה ליתן צדקה. וכמה פעמים מצווינו בה במצוות עשה, ויש בה גם לא תעשה. לא להעלים עיניו, לא תאמת לבבך, לא תקפוט את ידך. כל כך מצוות צדקה היא מצווה חשובה. וכל אדם חייב ליתן צדקה, אפילו אני המתפרנס מן הצדקה חייב לתת. כל כך החשיבות שלה חשובה גדולה. אלא מה? שיש הבדל בצדקה כמה ייתן. שיעור נתינתה, כמה. בסימן רשמ"ט כותב כך, אם השיגה ידו עשיר גדול, יש הרבה עניים, כל עני רוצה לכלו 100 שקל ליום שבת, תתן, מה יהיה? אתה יש לך הרבה כסף. אבל אם אין את לא משגת, ייתן מעשר, או כמו שאמר יעקב אבינו, עשר, כל השם תתן לי עשר, עשרנו לך חומש. ואדם שאין לו הרבה כסף, כתוב שלא יבזבז יותר מחומש, לא ייתן הרבה צדקה, למה בסוף יצטרך לבריות. למרות שכתוב אין אדם, לעולם אין אדם נעשה עני מן הצדקה. ולא דבר רע ולא היזק מתגלגל על ידה שנאמר והיה מעשה הצדקה שלום. היה פעם מישהו נתן צדקה, סכום גדול. ואשתו שמעה וצעקה ורבה איתו ותקוטטה איתו. אז בא שאל אותי מה אני אעשה עכשיו, אלך לקח את הכסף בחזרה מאותו אדם? אמרתי מה, איך תיקח מר בחזרה? אמרתי לו, תכף להגיד אשתך, אתה נתת צדקה, גם לה מגיע חצי מזה. פרגל בהדי הוא, הלך, לא שכנע אותה. אמרתי לו, אשתך יודעת לקרוא? אמר, כן, אבל היא לא מבינה הרבה בגמרא. אמרתי לו, אני לא צריך מבינה הרבה. אני צריך שיודעת לקרוא. אמרתי, תקח את השולחן ערוך, כתוב, לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. כן, אז אנחנו לא נהיה עניים. ולא דבר רע, ולא דבר רע, ולא היזק, לא יצא לו דבר רע והיזק, מתגלגל על ידה. על ידך את רוצה שיתגלגל היזק? אמרו, לא, לא רוצה שיתגלגל על ידה. אמרו, לא, הנה כתוב כאן, מגיע לך שכר, שרוויחי בדבר הזה כולו. ולא, אפילו אני, בשמה הצדקה, לא ימעיט מחצי שקל, מה שנותנים פעם בשנה. אדם יכול לקחת את חצי שקל הזה, לשמור את זה אצלו, וכל פעם ייתן קצת, זה לא כמו בית המקדש שאתה צריך לתת בבת אחת, אלא אפשר גם כן לתת כמעה. אבל שימו לב, נגיד דוגמה ביום חול, היום אדם יש לו כסף בתיק שלו, בתיק הטלית שלו, כבר הזכרנו פעם, אסור לשים בתיק הטלית כסף בשביל לחלק לעניים, עד שאדם, כשקונה את הטלית, מכסה של הטלית, יגיד אני קונה את זה ואני אשים בו כסף גם בשביל עניים. כלומר, יקדיש לו גם לכל, בסדר. אז יש לו כסף שם, יבוא עניים, אני אתן להם. טוב, מה, אני אחלק, נשאר לו מעט כסף, בר מחר, מחרתיים, נשאר לו מחר, כל פעם מוסיף בקופה הזאת כסף.
יום אחד הולך הביתה, רוצה לקנות משהו, אין לו כסף, רוצה לקחת מהכסף הזה, שבתוך הכיס הטלית. אמר, אני אקח, אני שלי, אני לא אתן לעניים. אני אקח ואני אתן מחר את הכסף. אסור לו, הכסף הזה נהיה חודש, גמרנו. האומר, סלע עזור לצדקה, גמרנו והפריש אותה, לא יכול. עד שיבוא לידי גבאי. איך אפשר? יש מישהו אומר, איך אפשר? אני אמרתי, אני אחליף אותה, אתן כסף אחר. כתבו הפוסקים, הדין ככה, הגבאי או האדם שאומר, זה הקצב וזקה, זה הקצב וזקה. אבל היום, מכיוון שיש הרבה תחלופה של כסף, בדין אומרים לאדם, בדין אומרים לגבאי, נגיד לו, מה גבאי? נתים לו כסף לבית כנסת, קח כסף לבית כנסת. נתן לפרוט את הכסף הזה, לא, זה קדוש הכסף הזה, אז אמר מה גבאי, אני אסוף את כל הגרושים, אסוף אותם, כל הפרוטות אסוף אותם, אז לגבאי, אומרים לו, מותר לך אתה לקחת את הכסף הזה, תביא כסף אחר, תביא צ'ק לכנס לבנק. מותר לך, קח את הכסף בשבילך, ותרם את הצ'ק לבנק. אנחנו מדברים על גבאים, כמו שלנו, כולם גבאים נאמנים. וגם האדם, אמרו חכמים מרשים לך. למה? אם לא נרשה לו, יגיד מחר מה, אני לא אשים כסף בתוך התיק הזה, אני אשים בכיס שלי. ואז הם יבואו עני, עד שיכנס ליד בכיסו, ועד שיוציא, יעבור לו עני ולא ייתן לו. ככה יש הכסף מוכן, יותר קל לתת. לכן מותר לקחת מהכסף הזה לעצמו, אבל חייב לשים פתק. לקחתי מהקופה הזאת שקל, שני שקלים, חייב לשים פתק, ועד שיצריך אחר כך להחזיר את זה. אבל אם בא אדם, ותרם שעון לבית כנסת. אומרים, אגב, אם אנחנו לא רוצים שעון, תקח אותו. לא רוצים שעון אנחנו. אז יכולים לגלל לא רוצים. אבל אמרו לא רוצים, שם שעון. בא השני, מה, שם שעון, אני אביא לך שעון יותר יפה. אז הגבאי אומר, אתה מביא שעון יותר יפה? בסדר, תביא שעון יותר יפה. והראשון אומר, מה? אני השעון שלי, אני תרמתי אותו, מה? איך, מה תעשה בשעון שלי? לשים אותו בצד שני? מה תעשה בשעון שלי? אני תרמתי אותו. באמת, ללכו הגבאים ללכת לרב, לשאול אותו מה יעשו בשעון הראשון, או יעשו בשעון השני. אם מותר להם לקחת ולהחליף את השעון והראשון מסכן יפסיד, או לומר, אני הראשון שתרמתי, זכיתי בדבר הזה, אתה לא יכול לשנות. או שיפסו אותו, נשים דבית כסת אחרת, נשים פה ככה, דבר הטלפה זה חשוב, או יכול אמר הראשון, טוב, דעי מה, אתם, זה הכסף כמה שווה כך וכך, השעון. אני אוסיף לכם כסף, תקנו אתם שעון, שעון זהב, שעון יפה, כל זה צריך רב לפסוק אם יכולים לשנות את הדבר הזה מדבר לדבר. יש נשים הולכות לכמה רבנים, ואומרים להם הרבנים, אתם תלכו לבית כנסת, תקחו את המפה שפורסים על ספר תורה, כמו הצעיף, זה סגולה. אז יש מישהו אומר, מה? הצעיף של בית כנסת יתן אותו לאישה? מה פתאום יתן אותו? טוב, אומרת לאישה, תדע מה, אני אתן לך פי שניים, פי שלוש, פי עשר. מה עשר, פי עשר? זה לא שלי, זה יקדש. מה אתן לך אותו? אומר אז דחמד, נהגו לתת, למה? בזמן שמקדישים את הצעיף הזה, יודעים שיבואו אנשים ויבחשו את זה ויתנו על זה יותר תוספת מחיר, אז זה מותר. אז לא כל דבר ודבר אפשר, אלא כל דבר ודבר שרוצים לשנות, צריכים לשאול הלכה אם מותר או אסור. אבל, והיה מעשה הצדקה שלום. הצדקה חצי וחצי, אדם עשיר נותן לעני, או בא אדם נותן חצי שקל וחצי שקל, מביא את האחדות בעם ישראל, אין חצי העם פה ואין חצי העם בו. כל העם רוצים את כל התורה כולה וכל ארץ כולו. ויהיה רצון שנזכה אנחנו לתת את השקלים בפועל. על כן, טוב לומר לשם ייחוד לפני שקוראים פרשת שקלים, ושם יש כמה תוספות, בסוף הוא אומר מרצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו השנה הזאת, לתת חצי שקל לבית המקדש, שיהיה בעגלת זמן קריב ואמרו אמן. הערב בבת השם יש לנו שואל אחד, השואל הוא מנקודה חדשה במצפה רמון. לפני שאנחנו נעלה אותו לשידור, ברצוני להודיע למאזינים שאינם צופים בשידורנו,
כי השיעור של יום שני יוקדים אל אדם, יוקדם מנושא השיעור, ומוספים את הלכה לבדם, בשעה רגילה, שעה שבע וחצי. ועכשיו אנחנו עוברים לשואל, אחד מתלמידי הישיבה, במצפה רמון, בית דנינו. ולחשוב את הלכה. תהיה שבת. שלום וברכה. השאלה שנשאל על דעת ראש הישיבה, הרב דוד אביחי שליטה. שאלתנו הראשונה, האם יש מקום לטיול בארץ ישראל מתוך רצון להיפגש עם תלאות הבורא ולהעמיד בו בורים על פי דברי חז"ל, כגון דעת חז"ל על החי התומך והזמן באופן כללי ובאופן פרטי? שאלתנו השנייה, אנו רוצים לבנות לוח בריכה שנייה עבור מסדר הרון. אנו מלדים בבריכה שלנו שליטה. אולם, התעוררה שאלה, האם ניתן לבדוק בעניין מגורים או דווקא מהקרקע? ואם מהקרקע, האם יש לבחור דווקא את המקומות הגבוהים ביותר בשטח היישוב? ואם שטח היישוב הוא כל הכלול בתחום עירוב שבת או הבתים האחרונים בקצת השכונה? תודה לכבוד הרב. בעניין החשיבות של ארץ ישראל, אם אני כבר הזכרתי כמה פעמים שבעל בן ישעיה הרב שלום תיקן לשם ייחוד מיוחד אם אדם יוצא לטייל. ומי שמטייל בארץ ישראל, אם מתכוון לנשום את האוויר שלה, אז יוסיף בו לשם ייחוד של בן ישעיה, וכן לטייל בארץ ישראל, וכל המלך 400 בארץ ישראל, בפרט 400 חדשות, מוחלים לו כל עוונותיו. זו מעלה חשובה ושל חשיבות מיוחדת. בעניין קומה שנייה, היום מחוסר תקציב או מחוסר רצון לתקציב, יותר נכון, מקציבים על הרבה דברים, על הרבה שטויות, על שחקנים בבימה מיליונים נותנים להם. בשביל בית כנסת נותנים 20,000, 5,000, מסכנים מה יעשו בדבר הזה. אבל יבוא היום עוד שהכל ישנה, הכל התקציב כולו, אותו תקציב יישאר אבל המטרות ישנו. אז פעם היו נותנים בית כנסת, לוקחים את זה במקום הכי גבוה בעיר. היום קרקע, העירייה צריכה לקבוע איזה קרקע תקבל, איזה קרקע לא תקבל. היא קובעת. רוצים לבנות גבוה, לא, אתה לא יכול לבנות גבוה. או היום יש כמה בתי כנסיות ממעמקים קרתי חשובים, למטה למטה יורדים להתפלל. איזה מקלט מפה, בית ספר פה נתן להם מקלט, מקלט של עירייה פה. אומרים למה? אומרים, כתוב ממעמקים קראתיך השם. זה כמו שכתוב, אומרים שפת במלח תאכל ובמבן במסורה תשתה. זה בסדר, פת במלח אוכל במסורה. באים לעשיר, אומרים, תתן, אומר, לא, תאכלו פת במלח ומים במסורה. אז אמרו המפרשים, אם אתה עושה כן, אשר לך בו עולם הזה טוב לך לעולם הבא. אם אתה עשיר אוכל ככה פת במלח, תן לי פת במלח. אתה אוכל מה שאתה אוכל, תן לי גם מה שדבר חשוב. אם אדם יגור במעמקים ויגיד אני לא אתן כסף, ורק תפעלו במעמקים, אני שוק לו. אבל הוא יגור בווילה, יגור בשני קומות, יגור אף שיגור, עם בניין עם מעלית ואותנו ישלח למעמקים. בכל אופן, כשבונים היום על בית כנסת או בית מדרש על מקום מגורים, לא רק טוב, לא רק רצוי, אלא חיוב ללכת לרב ולשאול אותם אם מותר לבנות, אם מותר להפוך דירת מגורים מלמעלה לבית כנסת או בית מדרש, ואיך עושים את זה. מפני שאם לא שואלים הלכה, אני כרגע מדבר על שכנים, זה דבר אחר. סכסוך שכנים ביניהם יגמרו. אבל על הלכה, כי אם לא ישאלו, אז לפעמים יכולים להזיק לאחרים, לא בהזקה גשמית, זקה רוחנית, אבל אם שואלים הלכה ופוסקים להם מותר, אז הברכה חלה על אותה הפסק הלכה. ועל כן, כל מקרה ומקרה צריכים לשאול את הרבנים שיבדקו ויראו איך בונים בית כנסת על בית מגורים, ו... אם מותר ואיזה צד ואיפה עושים את ההיכל ואת כל הדברים צריכים לשאול ואז יפסיקו להם את ההלכה ויעשו את זה כדבר השם.
אין יותר שאלות. השאלה האחרונה. אין עוד שאלות? אמרנו קודם לא. טוב, אז אולי נזכיר אנחנו שבמוצאי שבת זכור, מכיוון שביום שני בערב זה ליל פורים שלהם, שלהם אני אומר, של כל העולם כולו. רק אנחנו בירושלים עושים את יום פורים ביום רביעי, אז יום שני בערב ליל פורים לא נוכל להגיד שיעור תורה, הלכות של המגילה, כי אנשים עסוקים בסעודה או בקריאת המגילה, אם אתם יודעים את ההלכות לפני כן. אז לכן קבעו את זה ביום, במוצאי שבת זכור, בשבע וחצי כרגיל. ויהי רצון שנזכה אנחנו ליהודים, הייתה אורה ושמחה וששון וכת כפשט וכדרש.